שלום, אני רוצה לשתף אתכם במשהו שהוא מאוד כואב לי ואני לא מאחל את זה אפילו לשונאים שלי, אם ישנם כאלה. אז זה הסיפור. אני השקעתי 100,000 דולר בחברה הודית לפיתוח הרבה מאוד פרויקטים אינטרנטיים שהם פוטנציאל רווחים של עשרות מיליוני דולרים. ואת אותה השקעה עבור הפרויקט עם הנעל בישראל רצו ממני $500,000. אז יום אחד מגיע אליי הבן שלי, בתקופה קצרה מאוד שהוא דיבר איתי, ואומר לי, תשמע אבא, אני לא ישן שבוע מחרדה, שאתה מבזבז כספים, אני מאוד מבקש ממך, למענך, בוא נלך לבית חולים פסיכיאטרי והם יבדקו אם אתה צריך להיות מאושפז. אני בטיפשותי, במקום להגיד לו שהוא ילך להתאשפז בגלל שיש לו חרדה, אמרתי, אני אזרום ואני אלך. העיקר שהוא יהיה רגוע. מאהבתי אליו. ועשיתי טעות. כשבאתי לבית החולים בפרדסייה, היה שם במיון רופא שלא ישן כ-48 שעות, כך שלפי עניות דעתי שיקול הדעת שלו לא היה מקצועי, ויש לי גם תגובה, הסברים למכתב הסיכום של בית החולים, מכל הדברים השגויים שכתבו שם, שהתבססו בין היתר על ההבחנה שלו. בקיצור, הרופא אומר לי, אתה נמצא במצב של היפומניה, וחשוב מאוד בשבילך להיות מאוזן. ולכן בוא תתאשפז מרצון, ותמיד תוכל להשתחרר מרצון, כל עוד אתה לא פוגע בעצמך, או שאתה לא פוגע בסובבים אותך. הוא נתן לי, אמרתי לו, בינתיים הברן שלי בכה, אז אני מאוד ריחמתי עליו, ואמרתי, אוקיי, תן לי את הטופס ואני אחתום עליו. אני קורא את הטופס, שהוא טופס לא של בית החולים, הוא טופס סטנדרטי של משרד הבריאות, או מי שאחראי על בתי החולים הפסיכיאטריים, ובטופס היה כתוב בין היתר, שאני רשאי לדבר בטלפון עם הקרובים שלי. אז ביקשתי ממנו שיוסיף, מהרופא ביקשתי שיוסיף גם את המשפט שאני רשאי לדבר עם אנשי עסקים. אז הוא אומר, אני לא יכול לגעת בטופס, אבל הנה, יש פה, אני עכשיו מנהל בית החולים בפועל, יש לך פה שתי עדים, הבת זוג שלך והבן שלך, ואני מודיע לך שאתה יכול להתקשר עם מי שאתה רוצה. השתכנעתי, התאשפזתי, ואז נתנו לי כדורים, מה שמספר ימים הפסקתי לקחת, כי רציתי להוכיח לרופא המטפל שלי שאני יכול להיות מאוזן גם ללא הכדורים, שזה טיפשות, לא צריך לעשות פעולה שכזאת, אבל זאת הייתה גם אחת הסיבות שכשהתאשפזתי אמרתי לעצמי, הנה אני אחזור ליטול כדורים בפיקוח. בקיצור, אחרי שהשתחררתי מבית החולים, זאת אומרת, לפני שהשתחררתי ביקשתי להשתחרר ובית החולים סירב, למרות שזה הובהר לי מההתחלה שזה הסכמה מרצון להתאשפז והסכמה מרצון שעמדתי בתנאים להשתחרר. הבאתי חוות דעת שנייה, ביקשנו, הבת זוג שלי ואני ביקשנו בית החולים ללכת לפסיכיאטר שאנחנו לא מכירים, לקבל חוות דעת שנייה, עשינו זאת, והוא אמר שאני לא צריך להיות מאושפז, היות ואני גם מטופל על ידי פסיכיאטר בקהילה ואני גם מטופל בכדורים
כדי ליצור את האיזון שאני צריך להיות בו, בגלל שאני מאובחן כמניה דיפרסיה, בעקבות אתגר פסיכוטי אחד שנוצר מכך שהילדים שלי לאחר הגירושים שלי הפסיקו לדבר איתי. אז אותה השתחררתי, אבל מאחורי גבי בית החולים שכנע את הבן שלי. הוא אמר לבן שלי שהוא חייב להוציא עליי אפוטרופוס רכוש, ובימים אלה אני נמצא בתהליך של מלחמת הישרדות. יש עליי אפוטרופוס רכוש, אני לא יכול לגעת בשום שקל בחשבון שלי, יש לי הרבה מאוד כסף, ואני צריך אישור לכל פעולה. אני מקבל רק 10,000 שקל מזומן כל החודש לדמי מחיה, וכל שאר הכספים הם בהעברות בנקאיות המאושרות על ידי אפוטרופוס שלי, לא משנה לאיזה נושא. אז רבותיי, ילדים זה דבר שאתה נותן להם את הנשמה, אבל אל תצפה שיתנו לך בחזרה. הילדים שלי פגעו בי קשה מאוד. הם בעצם קיבלו בהיותי בחיים, כמו שלמדתי מההורים שלי הנהדרים לתת בחיים, הם קיבלו כל אחד דירה. יש להם עוד 600,000 שקל כמשמרת אצל אמא שלהם, גרושתי, עד אשר אמא שלי תלך לגן עדן, כי זה כסף שהוא כביטחון לאמא שלי. ובכל זאת הם רוצים לנשל אותי מרכושי. גם הפעולה הזאת אוטומטית של אשפוז דופחה למשרד הבריאות, והם כתוצאה מכך נותנים הוראה למשרד הרישוי לקחת לי את הרישיון עד להחלטה שלהם אחרת. וב-19.9 יש מצב שאני אהיה בלי רישיון נהיגה. אז כמו שאמרתי, לסונאים שלי לא הייתי רוצה שיקרה המצב הזה. עכשיו, את החשבון עם הילדים שלי אני לא אעשה. לפי התורה, מי שעובר על הדיבר החמישי, שזה כבד את אביך ואת אמך, דינו מוות. זה הדיבר היחידי שהתורה אומרת דין מוות. דין מוות הזה ניתן על ידי האלוהים, לא על ידי. מבחינתי, הפגיעה הזאת בי הייתה משהו שמזכיר את איוב. ובכל זאת, אני אוהב את אלוהים, אני מתקשר איתו מזה 3 שנים, ואני מקבל באהבה כל מה שהוא עושה. כי אני בטוח שמהמצב הקשה הזה אני רק אתחזק. אז שיהיה לכם רק טוב, ותהיה לכם משפחה טובה, תומכת, שלא יהיה לכם ריב עם הילדים שלכם, ואל תעשו בייביסיטר. ממש אין צורך. תחיו את החיים שלכם בגיל השלישי לטובת עצמכם ולטובת בן או בת הזוג שלכם. שיהיה לכם יום טוב, מלא נתינה ללא תנאי, ואהבת לרעך כמוך.